ומגיע לעזרות יחסית גבוהות, לשם אפשר ללכת, שם אפשר לנסות, יופי של מהלך של קילן אבנס. האלמנטים האלה מזכירים לנו קצת, אם אתה זוכר, בשנה שעברה, קריס ג'ונס ואלייג'ה בריינט בתרגיל אחר לגמרי. בארבע דקות וחצי, לא מצליחה לייצר נקודות, אולי עכשיו, גם לא עכשיו, חסימה נהדרת שם של ג'יג'י, צ'די ברטולומיאו משתלט, ועכשיו זה שניים על אחד. אולביקין היה צריך אולי לעלות בעצמו, בכל מקרה בצד השני צוף למשה, חכה לטריילר, מקבל אותו, שוב חסימה של ג'יג'יץ' ועבירה שחוקית של דוליטל, איזו פתיחה. אבנס, נפתח זיו, פנימה לג'יג'יץ', שניים עליו, והגנה מתכווצת, מי פנוי? ריינולדס לשלוש, שי! לקח אותו לתוך הטבעת, זה לא משימה פשוטה, אבל שיש לך את ג'יג'יץ' בריבאונד. באמת, סלו פאול? ואין תשובות לשליטה של הגבוהים של מכבי תל אביב בצבע בשני הצדדים. ידענו שהווילביקין יגיע מתישהו ואנחנו מתחילים להתכתב. תרף שתי דקות אחרונות של מחצית ראשונה צהובה לגמרי, בטח עם השעון שם אצלנו עוצר, אבל למעלה שימו לב, 5-5-5 לסוף. ועדיין המון זמן, סורקין תקוע, אבל אף אחד לא שם עין או יד על ג'יג'יץ'.